לא עובדה שהעדפנו אולי להטריק או שבאמת לא ידענו. יכול לקנות כרטיס טיסה, לשבת על הכיסא במטוס, להתרווח, לבחור לעצמך סרט, להביט במגזין, ועדיין חברת התעופה, לפי חוק, יכולה לשלוף אותך מהכיסא, אך ורק היא עשתה אוברבוקינג. אני כבר חוויתי את זה בטיסות מארצות הברית לישראל, אבל תמיד חיכיתי שיקפיצו מחירים. היום מתחילים 400, 800, 1000. הפיצוי, אתה אומר. כן, ברור. לי זה קרה פעם אחת. וזה כיף, זה כיף ונורמלי, אתה מבין, אם אתה לא... כן, לי זה קרה. במקרה הזה, אבל... קיבלתי פיצוי של איזה 700 דולר בטיסה מלונדון. הפרייר. אתה מבין? כן, בטח. כי אני פחות מ-1500 אפילו, לא מאפס. אז בארצות הברית... כן, בטח, כי אני פחות... הוא לא מאפס. אז בארצות הברית הרופא האסיאתי החמוד הזה לא הסכים, אבל...